למוסף הצרכנות שלנו ברקוד ולמסע הפרסום מחדש של עמותת הטבעונים שמציג את אכילת הבשר כמסוכנת ושקולה לאישון. נוגה ניר נאמן, שלום, את עם נתונים חדשים על צריכת הבשר המעובד בישראל. ערב טוב, טלי. האם הייתם נותנים לילדים שלכם לעשן סיגריות? זוהי השורה התחתונה בתשדיר החדש של עמותת ויגן פרנדלי. העמותה מקדמת באופן טבעי הימנעות מצריכת בשר. בשנת 2015 פרסום ארגון הבריאות העולמי על הסכנות שבצריכת בשר מעובד הביאה לצניחה בצריכה. אבל נתונים חדשים שאנחנו חושפים הערב מלמדים שהציבור קצת שכח את הפחד. אז האם התשדיר החדש יגרום שוב להורים להימנע מרכישה של נקניקיות, נקניקים ושאר מוצרי בשר מעובד? הכתבה של ליאור ורוצלבסקי. הייתם נותנים לילדיכם לעשן סיגריות? מפחיד. ללא ספק המטרה של התשדיר עוברת היטב, להרחיק הורים מהמדפים של בשר מעובד בסופר. שניצלים והמבורגרים מעובדים וגם פסטרמה ונקניקיות מעובדות הם גורמים מסרטנים. בגלל זה אנחנו פה, בשביל להזכיר לציבור שבשר מעובד הוא מסרטן ודאי, באותם הקטגוריות כמו סיגריות ואסבסט, זה שהורים יהיו מודעים לזה, וכשהם יקבלו את ההחלטה אם לקנות בשר מעובד לילדים שלהם שהוא מסרטן ודאי, הם ידעו. לפני כשבועיים יצא ארגון הבריאות העולמי בהצהרה רשמית שלפיה צריכת בשר מעובד היא גורם ודאי לסרטן. זה היה ב-2015, בהעלת הבשר המעובד, למרות הספינים סביב המינוח המדויק של ההשפעות על גוף האדם, הביאה להתכווצות דרמטית במחירות ולירידות מחירים בכל הקטגוריות. תוך ימים הקטגוריה כולה צנחה בסדרי גודל של 30-40%. גם היום, כאמור, 3.5 חודשים אחרי, אנחנו 20% פחות. אלא שלציבור הישראלי יש זיכרון קצר יחסית. מנתונים שהגיעו למערכת ברקוד עולה מגמת התמתנות וחזרה לצריכת בשר מעובד. הקטגוריה שהתרסקה ב-2015 ונשארה קפואה ב-2016, חזרה ב-2017 לצמוח. אנחנו לא נחיה בכלל אם אנחנו בכלל לא נאכל מכלום. שמעת שזה מסרטן, בשר מעובד? שמעתי, אבל הכל מסרטן. מכירה, יודעת הכל, זה קורה לעיתים רחוקות וזה לא מאיים עליי. הצרכנים הגדילו בשנה שחלפה את צריכת הנקניק ומעדני הבשר הארוזים, צורכים יותר חטיפי עוף קפואים. האיחוד האירופי מכריז מלחמה על השווארמה והקבב. מי שחטפה מכה היא בכלל השווארמה, שמחירותיה נחתכו בגלל פרסומים חדשים. ואת האדישות הגוברת מנסים כעת בעמותת ויגן פרנדלי להפסיק. עכשיו כשאתם יודעים, מה תעשו? התשדיר הפרובוקטיבי כבר זכה לניסיונות השתקה. הנה מכתב ששלחו היצרנים שבו נכתב, קמפיין שערורייתי וקיצוני עשוי להטעות בפועל ולגרום לנזק בריאותי לציבור צרכנים. כשהתחלנו עם הקמפיין ב-2017, תיארנו שיכולה להיות התנגדות כזו או אחרת, כי סך הכל אנחנו פוגעים בכיס של חברות מסחריות, אבל לא תיארנו שיהיה כל כך קשה בסך הכל לצאת עם תשדיר רדיו. ואם התשדיר לא מספיק, הסיבוב הבא במלחמה בבשר כבר בקנה, ניסיון לשכנע את המחוקק לסמן כל מוצר בסופר לא רק במדבקת מלוח, מתוק ושמן, אלא גם מעובד. התחלואים מתחילים במה אנחנו קונים בסופר. לצערנו, אין לנו יכולת היום לדעת מהו בשר מעובד. דרישה לסימון שלו תחייב גם שקיפות הרבה יותר גדולה ממה שיש לנו היום מתעשיית המזון. כפי שראינו, טליה, כל עניין של היצע וביקוש. השוק הדיר את רגליו עם מדפי הבשר המעובד והמחירים ירדו בהתאם.